שלום לכולם. מה שאני רוצה לעורר עליו, אפשר לקשר אותו גם לעניין של ממחת קנייני תורה. אפשר לחבר את זה לנושא של המכיר את מקומו והשמח בחלקו. פשט הפשוט של המכיר את מקומו, זה בעצם אומר שאדם לא יתגאה. אדם ידע את מקומו, ידע איפה ערכו ביחס לרבו, ביחס לאדם שחכם ממנו. והשמח בחלקו, הפשט הפשוט הוא שיש שמח בחלקו בממון שיש לו. אבל אני רוצה להעיר נקודה נוספת או פירוש נוסף שקשור לנושא הזה של המכיר את מקומו לצד השני. ויש, כמו שאפשר להכיר את מקומו לצד שהוא לא יותר ממה שהוא חושב, אך גם אפשר להכיר את מקומו מהבחינה אחרת. ובשביל להסביר את זה, אני רוצה לקרוא מתוך חובת הלבבות, יש לו שער חשבון הנפש, שם הוא מביא 30 צדדים, 30 נקודות, שאדם צריך לתת חשבון נפש, ורציתי לקרוא את הפן ה-13 שלו, שלפי דעתי הוא נקודה משמעותית לכל בן ישיבה. ואני אקרא את זה קצת בדילוגים. ה-13, חשבון האדם עם נפשו ביתרון ידיעתו על מעשה, כלומר כמה שיש יותר ידיעה על מה שהוא עושה בפועל, ותוסף את הכרתו על השתדלותו בעבודת הבריאה, כלומר כמה הוא מכיר יותר מאשר מה שהוא משתדל, והגעת יכולתו על מה שהוא משלם מחובות הבורא על טובותיו עליו. זאת אומרת, צריך לערוך ולשים לב מה היכולת שלו מול מה שהוא משלם בפועל. ואז הוא מביא על זה משל. מה המשל? עבד שנתן לו האדון שלו, נתן לו לזרוע, נתן לו זרע לזרוע בשדה, בכמות מסוימת. ואותו עבד זרע חלק מהזרע, ואת השאר הזרע הוציא בצרכיו. זאת אומרת, לא השתמש בזרעים בשביל לזרוע את האדמה. וכאשר פקד אדוניו את האדמה, מצאה בלתי זרועה מקצתה, חלק לא היה זרוע. כששאלו על זה, הודה בקיצורו בינהו, העבד הודה. ואז מה עושה המלך? חישב עמו על מה שאמר כי זרע מן הזרע באדמה, ופקד הנזרע ממנה, וחישב על מה שעלה בו עד תכלית, וטבעו בשאר הזרע וחייבו לפרוע כל מה שהייתה האדמה עושה. וגדל מדווהו ונכפלה רעתו. כלומר, הוא חישב איתו שני חישובים. קודם כל על מה שהוא כן עשה, על אותו חלק שהוא זרע, כמה שכר מגיע לו, אבל אז הוא עשה לו עוד חישוב. הוא חישב על כל מה שהוא לא זרע, מה היה יכול להיות אילו היה זורע. זאת אומרת, חישב איתו, הגיע עד החישוב, מה שאלה, עד כמה היה יכול להגיע אותו חלק שהוא לא זרע. ואז אומר הרב, וכן אחי, ראוי לך לחשב עם נפשך על מה שחננך אלוהים מהבנתך אותו ותורתו, ומה שנתן לך מן הכוח והיכולת לפרוע מה שאתה חייב לו, ועשה בזה מה שיצא אל גבול המעשה ממקה. זאת אומרת, כל אדם צריך לשים לב מה הקדוש ברוך הוא חנן אותו, בתורתו, כוח, יכולת, והוא חייב להוציא את כל הכוחות שלו אל גבול המעשה, ויראה לך כי אתה נטבע בכל זה ובא עליו לידי חשבון. בסופו של דבר החשבון הוא על כל מה שאדם, כל הכוחות שניתן לאדם, הקדוש ברוך הוא יודע לחשב מה יכול לצאת מכל הכוחות של כל אחד, ועל פי זה הוא יעשה את החשבון. ומוסיף פה הרב עוד דבר שהיא טענה, שהרבה פעמים יכול להיות שהיא קיימת לפעמים במחשבה של האדם, והוא אומר דבר כזה. הוא ממשיך, הוא אומר, אני קורא קצת בהמשך, ואל תתלה עצמך בלו ואולי, ותאמר לו הגעתי למעלת כך וכך מן הממון והחוכמה, הייתי משלם כל מה שאני חייב מן העבודה לבורא יתעלה, ודומה לזה מן הדברים. כי הם דברי כזבים, יתאה מי שיתלה עצמו בהם, ויפול מי שנשען עליהם. וזאת היא הגדולה שבטעויות בעלי המשכון, תכף נסביר מה זה בעלי המשכון. יש אחד הפסיכולוגיות שיש לפעמים לאדם, זה הלו והאולי. תשמע, אילו הייתי ככה, אילו היה לי ככה, אילו היה לי כוח התמדה כמו פלוני, אילו היה לי שכל כמו פלוני, אילו הייתי רגוע, אילו היה לי פרנסה כמו פלוני, אז המצב היה אחר לגמרי. אבל מה במצב שלי,
מה אני יכול לעשות? מה השם דורש ממני? מה אתה לא יכול? שהיה מביא לי קודם כל את כל הדרישות הללו, ואז הייתי משלם לו. זה מה שהרב פה כותב, זאת הטעות הגדולה של בעלי המשכונות. הוא מסביר את זה בשער הביטחון, שיש אנשים שפועלים מהקדוש ברוך הוא רוצים לבקש משכון. הקדוש ברוך הוא הרי דורש ממך דברים, נכון? אז מה אתה אומר? רגע, אתה רוצה שאני אתן לך? תן לי קודם כל משכון. תבטיח לי שאתה יכול לעמוד בהתחייבות שלך. אם אתה רוצה, אתה דורש ממני דרישות, תן לי א', ב', ג', ורק אז אני אחזיר לך. אבל בלי שאתה נותן לי מראש כל מיני, בלי שאתה נותן לי מראש את האמצעים ואת ההבטחות, אז אני לא מוכן. תן לי קודם כל פרנסה מובטחת לכל הזה. תן לי קודם כל שאני יודע שאני ככה יצליח וככה וככה וככה, רק אז אני אתן. ושם הרב מסביר כמה זה חמור כל העניין של להתייחס לקדוש ברוך הוא, צריך משכון מהקדוש ברוך הוא. אתה לא מאמין לקדוש ברוך הוא. אתה לא סומך עליו. הרי הוא אין נאמן יותר ממנו. מה אתה מבקש ממנו משכון מראש? ככה גם האדם הזה שתולה את עצמו בלו ובאולי. מה הוא אומר? קודם כל השם ייתן לי את כל התכונות האלה והאלה, ואז אני אעשה. קודם כל, מי אמר שאז תעשה? אולי אז יבוא לך כל מיני דברים אחרים. וחוץ מזה, אם הקדוש ברוך הוא לא נתן לך, כנראה שיש סיבה. כנראה שמשהו, הוא דורש ממך את משהו כן נתן לך. הוא לא מבקש ממך שתיקח דברים אחרים. כל אדם פועל, וכל פעולתו, היא רק על פי מה שיש לו. והוא מסביר שהתירוצים האלה של הלו והאולי, זה תירוצים שדומים לגנב. לא שזה הדוגמה של גנב, אלא יש תירוצים שנראים כאילו תירוצים נכונים, אבל כולם יודעים שהם שקר. גם כשהגנב גונב, אז יש לו תירוץ, הוא רעב. כולם רואים, יכול להיות שזה מסכן, באמת, אני מרוד, אין לו אוכל, אין לו פרנסה. כולם מבינים מה לעשות, הוא חייב לגנוב, אחרת מאיפה הוא יתפרנס, זה נשמע טענה טובה. אבל כולם יודעים שהתירוץ הזה של הגנבה, הוא לא עומד, הוא לא מחזיק מעמד. הוא אומר, אותו דבר גם כל התירוצים של הלו והאולי, והאילו והאילו והאילו. זה הכל תירוצים של דמיון. זה הכל תירוצים של היצר הרע. אנחנו צריכים לעבוד לפי הזרע והכוח שהשם נותן לנו. כל אחד ואחד צריך לדעת מה הוא קיבל. וזה מה שאנחנו עכשיו מחברים את זה לעניין הזה של המכיר את מקומו. המכיר את מקומו זה נידון לשני הצדדים. גם כן, שכמובן, מה שנקרא, לא יעוף על עצמו, שלא יחזיק מעצמו יותר ממה שהוא, צריך להיות בענווה, צריך להיות בשום שכל לדעת את מקומו בעולם, מה היכולות שלו, מה הוא לא יכול. אבל גם מצד שני, להכיר את מקומו, זאת אומרת, לדעת מה המשמעות של מה שהוא עושה. מי שזכה ללמוד בישיבה, הוא צריך לדעת שזה סך הכל נדיר. תקחו כל מחזור של גיל. תבדקו את כל עם ישראל באותו גיל, באותו שכבת גיל, גם בארץ, גם בחוץ לארץ, תבדקו כמה מהם בגיל 18 הולכים ומשקיעים את עצמם כל היום בלימוד התורה. מתוך עם ישראל כמובן אני מדבר. זה לא כל כך פשוט. נראה לי שהמספרים לא יהיו גבוהים מאוד. כל אחד הוא כמו יהלום. זה הפסוקים של שעם ישראל יהיה אבני נזר מתנוססות. כל אותם מחורי ישיבה שלמרות כל הפיתויים שיש בכל העולם שהם כל הזמן מסתובבים, הם בחרו לשבת כל היום וללמוד תורה. ואנחנו צריכים לדעת לנצל את המקום הזה, להכיר את הערך הזה. והקדוש ברוך הוא אחר כך מחשב לנו, אתה לא רצית ללמוד בישיבה ויש לך את היכולת לשבת בישיבה, יש לך יכולת להתמיד, אז אולי אתה לא יכול להיות המתמיד הכי גדול. אבל יש לך התמדה מסוימת שאתה כן יכול, יש לך יכולות שאתה כן יכול לעמוד בהן. את אותם יכולות, תנסה לנצל אותם עד תום, כי זה השנים, זה הזמן, זה האפשרות להתקדם ולגדול בתורה, ולדעת להכיר את המקום שלך בצורה אמיתית. ואם אנחנו נמשיך את המשנה, שאומרת המשנה, מכיר את מקומו ושמח בחלקו, אני חושב שזה קשור אחד לשני, לשני הפירושים שאמרנו, מכיר את מקומו. גם מי שאף על עצמו ויותר מדי חושב על מה שהוא, אז הוא כל הזמן, הוא לא יכול להיות שמח בחלקו, כיוון שהוא לא מסתדר לו, הוא חושב שהוא כזה חכם, והוא לא עושה כזה חכם, הוא לא כזה מיוחד, אז הוא לא שמח. רגע, אז הוא כאילו לא מבין מה קורה איתו. ומצד שני, מי שלא מכיר את מקומו ולא יודע עד כמה זה חשוב מה שהוא עושה בישיבה, אז הוא גם הוא לא שמח, כי הוא לא מבין מה הוא עושה. כדי להיות שמח בחלקו, צריך להכיר את מקומו. זה האופציה, איך מגיעים לשמח בחלקו. כשאתה מבין את הערך של ה... את
אתה מכיר את המקום שלך בצורה אמיתית, זה מוביל אותך כמעט בהכרח להיות שמח, כי אתה עושה את רצון השם, אתה עושה את מה שהשם רצה, אתה מבין שבסיטואציה שבה אתה נמצא, אתה נמצא במקום הטוב ביותר שאתה יכול להיות, אתה מנסה לנצל את עצמך עד כמה שאפשר, וזה בעזרת השם יביא אותנו להיות שמחים בחלקנו. עוד השם נזכה ככה, קבלת התורה, מתוך להכיר את מקומנו, להיות שמחים בחלקנו. עד כאן.